שלום לכולם. בסרטון הזה נדגים איך אפשר להשתמש בוובקס מתוך דף הקורס של מודל על ידי תוכנת מיץ של חברת סיקולייב. כדי להיכנס לתוכנת מיץ, נלחץ על הקישור שמופיע בתוך דף הקורס. בכניסה לתוכנה נראה את שיעורי וובקס שנקבעו מראש. כרגע יש לנו שני שיעורים. שיעור ראשון שקוראים לו Routers Event, שיתחיל בעוד 6 ימים, ושיעור שני דמו שיתחיל בעוד שבועיים. היות וזמן השיעור עדיין לא הגיע, כפתור כניסה לשיעור יהיה בצבע אפור. כדי לקבוע על שיעורים נוספים, נלך ל-Schedule More Events. ניתן שם לשיעור. אפשר לבחור אם אנחנו רוצים את השיעור הזה באופן חד פעמי על ידי Single Event, או אם רוצים ליצור סדרה של שיעורים על ידי בחירה על Weekly. לצורך ההדגמה נבחר Single Event. נבחר את תאריך השיעור, זמן השיעור ומשך השיעור, ובסופו של דבר את חשבון הוובקס שדרכו אנחנו רוצים להעביר את השיעור. כשלוחצים על Schedule, נראה שהשיעור יתווסף לרשימת השיעורים של וובקס. היות והשיעור יתחיל בעוד 4 דקות, כפתור הכניסה לשיעור יהיה בצבע צהוב ויהיה כתוב עליו Host. כאשר לוחצים על הכפתור, אנחנו ניכנס ישירות לתוך שיעור הוובקס עם השם ועם הרשאות הוובקס של המרצה. אחרי שנגמר השיעור, נוכל לראות את הקלטות וובקס ב-Video Recordings, וגם נוכל לראות עבור כל שיעור ושיעור את רשימת הנוכחות בדף Attendance Records. לסיכום, על ידי תוכנת מיץ אפשר בקלות גם ליצור שיעורים וובקס, גם להיכנס ישירות לתוך השיעור, גם לראות את הקלטות וובקס, ובסופו של דבר גם לראות את רשימת הנוכחות עבור כל שיעור.